היי בנים, קבלו את דיפ אאוט של דלתא. תחתונים למבינים. למה דווקא אני פה? כי הנושא רגיש. צריך ללכת על... דיפ אאוט פותר, בעיה נפוצה. יש לו כיס קדמי, שיוצר חציצה. הוא מפריד בין הרגל וה... תחתונים למבינים, מבינים. מבינים. תחתונים למבינים. מבינים? מבינים. כיס קדמי מעובר להליכה. להליכה? כיס קדמי מעובר לריצה. רוץ, רוץ! ומה קורה במצב של קפיצה? מה קורה? כיס קדמי מעובר שעוטף את ה... תחתונים לבינים, מבינים. מבינים. תחתונים לבינים. מבינים? ראיתם כמה הלכתי? כלום לא נשבר. אז עם דיפ אאוטש, אותו דבר. דלתא מציגה, הדור הבא של המצ'תונים. דיפ אאוטש, תחתונים למבינים. בעלי כיס קדמי בטכנולוגיית הולד אנד ספורט. מבינים?